שנתיים בחוג לא הגיע הזמן שתנגני בלי המקל. שמי אופנת כהן ביזר, וזהו מרכז התרבות הגדול ביותר באזור שפלת יהודה. יש לנו כאן אין סוף חוגים, אם זה חוג פיסול במים, פיסול בשמן, חוג נגינה על מות, חוגי קפוארה וניהול, חוג מתן תורה, שפע, מלוא הטנס. או, את מי רואים כאן? בואנה, בואנה, בואנה. שלום לך. זה כבר דורס סלפי. מה שלומך, אמר שבחון? אני בסדר, אסנת. אופנת. ואני מאוד מקווה שהקטנה בדרך לתחרות החפשות, כי לרעבוני לחוג היא לא נכנסת. מה זאת אומרת? שעדיין לא שילמתם. חוג הבלט עולה כסף, תתפלא ורלווה. ברור, ברור, אני פשוט עדיין לא הספקתי לה. נורא חבל לי לגרוע אותה מן השיעור. היא כבר חגורה שחורה, בולשוי 3. לא, הנה, עכשיו אני מעביר לך את הכסף. אז קדימה, תשנה את עצמך לבנק במיידי, או שבמפצח האגוזים היא תהיה הקערה של הקליפות. אני לא צריך ללכת לבנק. עכשיו אתה עושה שיימינג. לא, אני מתכוון שאני יכול להעביר לך את הכסף באפליקציה של לאומי. אפליקציה? לא ידעתי שאבא שלך מגיע מהעתיד. אם כך גלה לנו, האם בעתיד ימציאו דורדורנט אלחוטי? האם אני אזכה אי פעם לטייל על אופנוע בחבל סלמונלה? האם בעתיד ימציאו מטאטא בלי שערות? מגב? אל תשחק לי בראש. תקשיבי רגע, אני נכנס פה לחשבון. פיסת עוגה. מכניס את הפרטים. כותב סכום. וזהו, הכסף אצלכם. מה אתה שח? אם זה כל כך פשוט, אז למה שלא כולם יתחילו... בבקשה. את רוצה גם אישור במייל? שככה ימצאו לי את הפודל, זה עבר. אמרתי לך. אם כך, קדימה. רוצי לסטודיו, ברבור שחור. על הבעונות. הרגע שתפו פה. אני לא רואה מי ישתמש בזה. דיגיטל זה פשוט יותר ממה שאתם חושבים. עוד באפליקציית לאומי. העברת כספים בטאץ'. דיגיטל זה לאומי.